זה הבלוג הראשון שלי, תסתכלו מה הוא עושה, שיפס, השמן הזה כבר גמר. חיסל את הכל. שיפס טרי וטעים. תסתכלו על מיכאל, שיפוד על ענק. חבר'ה, נכנסים למים, בוא. אוקיי, אז אני עכשיו נכנס למים ואני אחזור אליכם בפתיחת תיבות שהולך להיות, כן, הולך להיות פתיחת תיבות בצהריים, ונחזור אליכם. הפעילות שלך מהפלוס של הסבתא שלך. אוקיי, אז אתם לא שמעתם את זה, אז אנחנו חוזרים, אנחנו עוד מעט נהיה באוטובוס ואני אחזור אליכם. למה? כי אנחנו בכלל לא נכנסנו לבריכה, כי אנחנו דחפנו ילד לבריכה והילד הזה הלך להתבחן עם המציל, ואז המציל הוציא אותנו ל-40 דקות, ואז אנחנו הולכים עוד 10 דקות ואני אחזור אליכם. ככה כדאי גם להגיד להם מה קרה. וואי, נכון, זה לא כזה נורא שדוחפים ילד, וואי, אז נפל, מה? זה בחיינות. טוב, אז אני אמשיך את הוולוג גם באוטובוס, ואז אני אסיים את הוולוג לגמרי. טוב, זה ממש לא פייר. היה לבעי הזה לא יקרה. אוקיי, ועכשיו יהיה פה פוף ואני אחזור אליכם שאני אהיה באוטובוס ויאללה ביי, אבל עד שאני אהיה באוטובוס, ויאללה ביי עד שאני אהיה באוטובוס, ויאללה ביי. אנחנו באוטובוס, יש פה עוד בית ספר, מסתכל על אנשים. מה לצלם? צלם את שי. למה לצלם את שי? טוב, אז זה היה הבלוג, מקווה מאוד שבלוג, ואני אולי אעשה בלוג הבא בסופרלנד, ויאללה ביי.